יפה. שוויון. יפה. אנטון רוצה, אנטון מקבל, הולכים פנימה לאליהו. אליהו ללא נקודות עדיין. אולי עכשיו? אולי עכשיו. ליאור אליהו עם מהלך שהביא לו כל כך הרבה נקודות בקריירה. פעם היא לא נכנסת, פיצ'ון מנסה לקחת ומשיג את הכדור. פישר נתקל באליהו ומאבד. בן משה רץ קדימה, בן משה עם הדנק. אליהו עם גוט על הגב. מוציא את זה לדאגלס לזריקה לשתיים. יש לו נקודות. סטו דאגלס. קוק. מעביר את זה לפישר. עוד מסירה לדן. דן מאבד. ג'ונסון מעביר את זה יפה מאחורי הגב. אלייג'ה ג'ונסון לשתיים קלות. הולך שמאלה, עובר את גוט בלי בעיה. סל ועבירה. גוט כועס. עבירה רביעית שלו. עכשיו גם גוט בועט שם בכיסא. פישר. מאבד את זה לג'ונסון. ג'ונסון לוקח פנימה. בן משה מנסה להשתחרר, לא מצליח. ג'ונסון ייקח את זה לבד, וג'ונסון ידייק. ואם ג'ונסון ישתחרר, עכשיו ברנדווין. פנימה לדיקרסון. יש לו את קוק איתו. דיקרסון מסתובב על רגל הציר, זריקה יפה של נועה דיקרסון. בן משה. פנימה לאליהו, וויטי מגיע. פרוינד עכשיו מעל הידיים המושטות של וויטי. פלשה שלישית, 9 נקודות. הנטון. עם פיצ'ון, גוט מגיע גם הוא לעזור, השניים נזהרים לא לעשות עבירה.